שלום חברים, אז מה לעשות אם כל העולם כולו נטש אותך, כל העולם כולו נגדך, כולם נגדך, אין לך אף אחד בעולם, אין לך חברים, אין לך משפחה, אתה כמו כלב גוסס ברחובות, כלב גוסס במדבר, שאף אחד לא מסתכל עליך, בכלל אף אחד אפילו לא יורק עליך, אין לך אף אחד בעולם, איך להתמודד עם הלבד ועם הבדידות הנוראית? מה צריך לעשות? אז מה שצריך לדעת זה את הדבר הבא, זה שגם אם אין לך אף אחד בעולם, גם אם כל העולם כולו נגדך, תמיד יש לך את אלוהים שיעזור לך. מי שלא אוהבת, זאת התשובה של הנוצרים או של היהודים או של המוסלמים, תמיד יש לך את אלוהים שיעזור לך, אתה תמיד יכול לפנות לאלוהים, אוקיי? זאת כמובן שהוא בחרת, אלוהים לא תמיד עוזר לך, לפעמים גם אלוהים נגדך, וזה לא עוזר לנו לתקשר עם אלוהים. אז בוא ננסה למצוא תשובה אחרת. אז מה לעשות אם כל העולם כולו נגדך? ולא רק שכל העולם כולו נגדך, ולא רק שאין לך אף אחד, גם אלוהים נטש אותך, גם אלוהים עזב אותך. מה אתה צריך לעשות? אתה צריך לדעת את האמת. האמת היא שגם אם כל העולם כולו נגדך, גם אם אתה לבד, בודד, גלמוד, גם אם אפילו אלוהים לא יכול לעזור לך, תמיד יש לך את עצמך. יש לך את עצמך, נכון? אם אף אחד לא אוהב אותך, תאהב את עצמך. אם אף אחד לא עושה לך שמח, תעשה שמח לעצמך. אם אף אחד לא תומך בך, תתמוך בעצמך. נכון? אז זהו, שגם ההצעה הזאת לא עובדת. כי לפעמים גם את עצמך אין לך. לפעמים בן אדם מרגיש שגם הוא נגד עצמו. הוא לא אוהב את עצמו, הוא שונא את עצמו, הוא לא מצליח לאהוב את עצמו. הוא לא רוצה כלום, מבולבל על כל הראש. גם כל העולם כולו נגדו, גם אלוהים נגדו וגם את עצמו אין לו. אז מה אתה צריך לעשות אם כל העולם כולו נגדך ואין לך אף אחד, אין לך משפחה, אין לך ילדים, אין לך חברים, אין לך כסף, אין לך בריאות, אין לך שכל, אין לך אושר, אין לך אהבה חיצונית, אין לך אהבה פנימית, אין לך את אלוהים שיעזור לך, אין לך את עצמך שתעזור לך, אין לך כלום ושום דבר. מה אתה צריך לעשות? האמת היא, באמת, אתה לא צריך לעשות כלום. מה זאת אומרת, אתה לא צריך לעשות כלום? כי האמת היא שאתה לא צריך אף אחד בכלל. אתה לא רק שאתה לא צריך את העולם, ולא רק שאתה לא צריך את אלוהים, אתה גם לא צריך את עצמך. באמת האמיתית אתה לא צריך כלום. אני אסביר עוד פעם מה הכוונה. בן אדם אומר, אין לי אף אחד בעולם, מי יעזור לי, מי יתמוך בי, מי הייתי. אבל המחשבה שנמצאת מאחורי זה, זה המחשבה שאתה צריך משהו, אני צריך שיאהבו אותי. מי אוהב אותי? אני צריך שיתמכו בי, מי יתמוך בי? אני צריך להרגיש טוב, מי יעשה לי טוב? אבל אתה לא צריך כלום. מי החליט שאתה צריך משהו? במקום להתעסק בשאלה מי יכול לאהוב אותי, תתעסק בשאלה למה אני צריך שיאהבו אותי. במקום להתעסק בשאלה איך אני משיג חברים, תתעסק בשאלה למה אני צריך חברים, למה אני צריך משהו, למה אני צריך להרגיש טוב, למה אני צריך לחיות, למה אני צריך להיות בריא, למה אני צריך. עכשיו, זה לא מחשבות אובדניות וזה לא בקטע רע, כי יש אנשים שיכולים לקחת את מה שאני אומר למקום השלילי, להגיד למה אני צריך לחיות, בוא נמות. אבל בן אדם שאומר לעצמו למה אני צריך לחיות, בוא נמות, זה בגלל שרע לו מזה שהוא חי. ואז הוא אומר, בשביל מה אני צריך לחיות? בוא נמות. אבל למה הוא רוצה למות? הוא רוצה למות כי רע לו. ולמה הוא רוצה למות? הוא רוצה למות כי הוא חושב שהוא צריך משהו ואין לו את זה. בן אדם שמתאבד זה בן אדם שחושב שהוא צריך משהו ואין לו את זה. אני חייב שיהיה לי כסף ואין לי. אני חייב שאהבו אותי ואין לי. אני חייב שיהיה לי משפחה ואין לי. אבל אדוני, אתה לא צריך כלום. אתה לא צריך כלום. אתה לא צריך כלום. מי החליט לך שאתה צריך? איך אתה יודע שאתה צריך? אולי אתה לא צריך. מה אתה צריך? כשאתה נולדת, היית צריך משהו? אם אחרי שהיית נולדת, שתי דקות אחר כך היית מת, היית צריך משהו? עכשיו, המחשבה הזאת לא הופכת את החיים ליותר רעים או ליותר טובים. היא סוג של הופכת את החיים לחסרי משמעות, אבל לא בקטע הרע. מי אמר שאתה צריך משהו? המשמעות של החיים, המשחק פה של העולם, הוא לחשוב שאתה צריך משהו ולנסות להשיג את זה, לרדוף אחרי רצונות, לרדוף אחרי צרכים.
אני צריך להצליח בחיים, ואני מנסה להצליח בחיים. אני צריך שאהבו אותי, ואני רוצה שאהבו אותי. אני צריך משפחה, אני צריך זוגיות, צריך ילדים, צריך זה, צריך לחיות כמה שיותר, צריך להרגיש כמה שיותר טוב. ואז החברה מלמדת אותך, או אתה מלמד את עצמך, שאתה צריך שיתמיכו בך, שאתה צריך שאהבו אותך, שאתה צריך פה, שאתה צריך שם. אבל מה אתה צריך? אתה באמת צריך? מי החליט שאתה צריך? מי נתן את ההוראה? מי החליט שאתה צריך? אולי אתה לא צריך כלום. אולי אתה לא צריך כלום, אולי אתה לא צריך להרגיש טוב, אולי אתה לא צריך כלום משום דבר מאף אחד, אפילו לא מעצמך. מה שזה בעצם אומר, שאם אין לך אף אחד שיתמוך בך, אם אתה מרגיש ממש בודד, אם אין לך אף אחד, אתה צריך לדעת שאתה לא באמת, אתה לא צריך אף אחד, אתה לא צריך אף אחד, ואתה לא צריך את אלוהים שיתמוך בך, ואתה גם לא צריך את עצמך, אתה לא צריך כלום. עכשיו בואו ניתן פרספקטיבה נוספת, בואו נדמיין שיש אלוהים, נניח שיש אלוהים, ונניח שאלוהים יום אחד משתגע, נניח שיש אלוהים ונניח שאלוהים משתגע או בכוונה או משתגע, משתגע זה מטאפורה, משתגע ומחליט שהוא בן אדם. יכול להיות כזה דבר, האם יכול להיות שאלוהים יום אחד יחליט שהוא רוצה להיות בן אדם? אולי הוא רוצה להיות בן אדם, בא לו להיות בן אדם. ואז אלוהים מחליט להיות בן אדם, ואז הוא מחליט שהוא צריך את זה ואת זה ואת זה ואת זה, והוא צריך דברים, והוא בודד, ואלוהים לא יכול לעזור לי, ואף אחד לא תומך בי. אבל אדוני, אתה לא צריך כלום, אתה אלוהים. מה שבעצם באתי לומר, שהפרספקטיבה שאומרת, נקודת המבט שאומרת, אתה לא צריך כלום, זאת נקודת המבט של אלוהים, כי בתוך תוכך אתה אלוהים, ואתה לא צריך כלום. מה אתה צריך? מי החליט לך שאתה צריך? המחשבה שאומרת שאתה צריך, היא תוצאה, של זה שאתה חושב שאתה בן אדם שצריך דברים, אני צריך את זה, ואני צריך את זה, ואני צריך את זה. אבל אם תסתכל עמוק לתוך החמי, אתה באמת, אתה המציאות, אתה אלוהים. אז מה אתה צריך? מה אתה צריך? אתה לא צריך כלום ושום דבר. ולכן חברים, מה שצריך לדעת, זה שאם אין לך אף אחד, אתה לא באמת צריך אף אחד. אתה גם לא צריך את עצמך, אתה לא צריך כלום נקודה. אני מסביר שוב, זה לא בקטע רע של אני לא צריך כלום, אני לא רוצה כלום, נמאס לי מהכל, זה לא בקטע הזה. כי אם אתה תבין שאתה לא צריך כלום, אז אתה יכול להתחיל ליהנות מהחיים, כי יש פה משחק מעניין, בוא תבין מה עושים, מה קורה, מה פה, מה שם, אבל זה מתוך משחק, אתה לא צריך כלום. נגיד שאין לך משפחה, אתה רוצה משפחה? אתה יכול להגיד, בא לי לעשות משפחה, אני לא רוצה, אני כן רוצה, אני רוצה ללמוד להרגיש טוב בלי זה, אני רוצה עם זה, אני רוצה בלי זה. זה משחק. אתה יכול להגיד אני צריך כסף, אתה יכול להגיד אני צריך להיות כמה שיותר בריא, אתה יכול להגיד אני צריך להיראות טוב, אתה יכול להגיד מה שאתה רוצה, זה משחק, זה רק משחק, אתה לא באמת צריך כלום. עכשיו איך להתחבר למקום שאתה לא צריך כלום? באמצעות השאלה מה זה משנה, למה אני באמת צריך, מי החליט שאני צריך, למה אני צריך שאהבו אותי, למה אני צריך את זה, למה אני צריך, למה אני צריך, מי החליט לי שאני צריך, מי החליט לי שאני צריך, למה אני צריך. בקיצור, תחשבו על זה, החוכמה בסוף זה להיות גם וגם, שאתה גם לא צריך כלום, ואתה גם יכול להגיד, בא לי לשחק במשחק כאילו אני צריך, אני אעמיד פנים שאני צריך, ועכשיו נשחק תופסת עם הצריך. מה אתה צריך? להיות בריא. בסדר, אני אהיה בריא, ואז אני אפחד להיות חולה, ואז פה, ושם, זה משחק, תופסת, תופסת עם הרצון. אתה רוצה משהו, מנסה לתפוס אותו, משיג אותו, מפחד לאבד אותו, ומשחק, אבל אתה לא באמת צריך כלום. ותחשבו על זה. מידע נוסף, אפשר להיכנס לאתר לכתוב צריך או רוצה, מה אני צריך, האם אני צריך משהו, למה אני צריך, איך להתמודד עם הלבד, איך להתמודד עם בדידות, כל מה שעולה בדעתכם ולקבל מידע נוסף, ושיהיה בהצלחה.